בעצם הגענו ליום שישי, שזה יום השלישי של המסע. לא יודעת למה צילמתי את זה, אמרת עצמי יפה. והגעתי לבירקנאו, שזה מחנה השמדה בתוך אושוויץ. יש אושוויץ בירקנאו, אז זה בירקנאו. זה עיקרון פסי רכבת שהגיעו לשם, ואתם שואלים בעצם למה זאת בחיים, הנאצים אמורים להשמיד את הכל. הסיבה היא שהם לא הספיקו להשמיד את זה. אז עד היום יש לנו את זה, וצילמתי את הפסי רכבת, את הרכבת. זה מקורי, לדעתי זה מקורי, שהגיע לשם. הכל כאילו פורח יפה, רגיל. וכאן כאילו זה הרב שדיבר לזה. והפסי רכבת כאילו ארוכים בטירוף. ארוכים ממש. ממש ענק. זה פסל כזה של אריה, לא יודעת למה. כפי שאתם רואים, זה המבנה המפורסם, השער הזה. וצילמתי את זה גם. את הפסי רכבת שמגיעים לבירקנאו, לשער של מחנה השמדה. שם יש שם מחנה עבודה, מחנה כפייה שעובדים שם, ואפשר למות מעבודה, וכאן זה פיזית השמדה של משרפות, של שורפים אנשים בחיים. אז הנה התמונות המפורסמות שאתם מכירים או לא. צילמתי את הבפנים, יש מגדל פיקוח, יש פה את כל הצריפים, וזה צריפים ארוכים בטירוף. וכן, אני גם עשיתי את התמונה הזאת של הדגל ישראל מאחורה בשער, אבל זה לא פה. פה יש לנו גם את הפסי רכבת, את זה ענק, ויש עוד, אם אתם רואים, יש כאן כאילו עוד. יש פה, רואים פה את הצריפים, וזה בעצם, הם התפשטו, ובתוך בפנים פשוט נראה לשרפו אותם. בחיים, כן, בחיים. פה זה המדרגות שהם כאילו ירדו להתפשט, בעצם ישימו על מתלה שיזכרו את המספר. חזרנו אחרי הפספוסים, קיצר, אז זה, הם ירדו, הם שמו את הבגדים שלהם על בטני כדי שיזכרו את המספר ויחזרו אחרי זה לקחת אותם. הכל זה היה אשליה אחת גדולה שהם לא הבינו את זה בעצם. זה נראה לי אבנים שפשוט צילמתי, וזה גם המשרפות, כאילו התנורים עצמם, המשרפות, המקום ששרפו אותם. זה ענק, פשוט ענק. היה שם שמש, אז שמתי לעצמי את זה. זה גם פה בפנים שרפו, וזה גם מבנה זה גם מבנה ששרפו אותם. זה לא נתפס, זה ענק, פשוט. יותר מדי גדול. ניגנו שם בהתחלה, וזה, כל הזה בעצם זה כאילו היה הגבולות. זה היה פשוט ענק. ובהתחלה ניגנו להם בתזמורות וזה, והיה שם סיפור באמת שמישהו יהודי ניגן במפוחית. בזמן שהם נכנסו, התפשטו, וגזים שרפו אותם. כאילו, מתו מגזים. והוא חזר לשם בתור בן אדם בוגר, כבר עם ילדים, נכדים אולי כבר, והוא לא הצליח לנגן לבד, כי היה לו קשה עם זה. אבל בסוף הוא כן הצליח, מסכן, וזה עוד כנראה קבר עם מצבות. צילמתי שם פשוט הכל. זה צריף ענק שהיו פה בחורים, זה היה בראש שנה, הם רצו שופר, איך לא, והיה בצריף ממש ממול, רב עם הבן שלו. הבן שלו ידע מכל זה שהם רוצים שאבא שלהם רק יעבור לצריף אחד ליד, שישמע להם תקיעת שופר, דבר תורה. הבן שלו לא הסכים, כי הוא רוצה שיהיה לו אבא בחיים מזה. האבא הלך בסוף, החליט בכובד ראש לתקוע שופר למרות סיכון חיה, והבחורים אמרו, מה, לא תעשה דבר תורה? הוא אמר שהדבר תורה שלו זה שכמו שתמר מסרה את הסימנים ובזה נראה לי ניצלה, או משהו כזה, תמר כאילו עם יהודה, משהו כזה, אז גם פה הם ינצלו, למרות שהם לא זכו להינצל. הם לא זכו להינצל מזה, אבל לפחות שמעו תקיעת שופר, וכן, הרב ששר את זה הוא כן שרד, והם רקדו ושרו, כי זה היה ראש השנה, והרב באחד המסעות שלו היה גם עם בחורי ישיבה, ונמסר לו בטלפון שנולד לו נכד, ו300 בחורי ישיבה רקדו בתוך הצריף הזה, לזה שנולד להם נכד. הוא סיפר את זה כמובן לאשתו, ולמשפחה שלו, כולם התרגשו, סגירת מעגל, חבל על הזמן, אומנם לא אישית, אבל חבל על הזמן. זה כאילו הכניסה לצריף, זה כאילו הצריף ממול, וצריפים שם ממש כאילו ענקי.
ענקיים, ענקיים, ענקיים. וכל המגדלים האלה זה בעצם מגדלי פיקוח. כל המגדלים הקטנים האלה שאתם רואים פה זה מגדלי פיקוח. זה כנראה גם עוד קברים או צריפים פשוט שהושמדו. עוד צריפים. היה שם פשוט הרבה כי זה ענק, זה פשוט לא יודעת מה, כמו פתח תקווה ורמת גן ביחד, ואולי זה קטן ליחסית, זה באמת פיזית גדול מאוד, כאב לי ללכת לשם. פשוט מלא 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 צריפים שהם עבדו שם, או של ציוד, או כאלה. הנה עוד אנשים שהלכו לשם, שהם הגיעו. והתמונה הזאת זה, אם אני לא טועה, זה סלקציה שאמרו גברים לפה, נשים וילדים לפה, הפרידו ביניהם. וזה הנה השאר, עם הפסי הרכבת, כאילו בחזור. קשה לי לראות עם פסי רכבת בחיי. ועוד אנשים באו, חשבו מבחינתם שהם הולכים לעבוד, ושכאילו הכל בסדר, הם לא יודעים שהם הולכים למות. זה סרטוט של המקום, זה מקום ענק, פשוט ענק. נכנסנו כמובן, לצערי או לא, לצריפים. היה שזה, נראה לי, הם עבדו פה, אם אני לא טועה, או גרו פה. לא זוכרת כל כך איזה צריף, אבל זה צריף. יש צריפים הצריפים האלה ממש הזכירו לי את הצריפים שיש בעתלית. הם דומים יחסית, אבל כאן פשוט זה יותר גדול ולדעתי יותר מקורי. פה ניחשתם נכון, לא יונים עושים פה, לא יונים גרים פה, זה שירותים. תאמינו לו, זה שירותים. זה פשוט חורים שיש מבנה ענק שהם עושים את הצרכים שלהם פה בזיגזג. וכשהנאצים לפעמים נכנסו ועשו קצת כאילו ירור וזה, ילדים התחבאו בפנים, פיזית 3 ילדים נכנסו פנימה והתחבאו. ואתם חושבים שלהם נייר טואלט? טעיתם, ממש לא. הם לקחו את הקצוות של השרבולים שלהם, הם ניקו את הצרכים שלהם, חיבסו את זה איכשהו בשלג, במים, איך שהיה להם, וחיכו כמה ימים שהתייבש, ונייר טואלט רב שימושי. איך? למה לא? הזוי לחשוב שזה צריף שלם לשירותים. פשוט שירותים. ולמי שיש לה red stuff, מקווה שתבינו, גם היא מסכנה בהחלט. והיה להם גם מחלות מעיים וכאלה, בגלל שהם לא ניקו כמו שצריך, כי איך אפשר לנקות רק מקצה של שרוול? זה לא הגיוני. פה זה נראה לי תנור של משרפה. פה בעצם, כן, זה כאילו גם נראה לי של שרפה, זה הקרש, איך הם ישנו, 15 אנשים ישנו בצד לצד ככה, בכל כזה מיטה אחת, 15 אנשים ישנו, צפיפות שפשוט אין לתאר. עכשיו, אם היה להם כואב, כי הם ישנו על הכתף מצד אחד, הם היו צריכים להחליף, וגם זה היה קשה, כי זה 15 אנשים פיזית, לא הגיוני. פשוט לא הגיוני, וזה הולך, וזה תור שלא נגמר, זה הולך וגדל, אתם רואים שם, כי פשוט זה מלא כמויות, וכולם תחת אותו צריף, תנסו לדמיין את זה תחת אותו צריף, כמה צפיפות, כמה זה, ואין נוחות, אין כלום. ויש גם את זה, תנסו, אני אמרה לכם את ההשך, הם השכיבו פה בן אדם, נגיד שלא כל כך התנהג יפה, הוא עשה משהו, לא יודעת מה, השכיבו אותו פה, הצליפו בו, כמו השוטים של מצרים, כזה. פשוט הצליפו בו והוא היה צריך לספור, ויש אנשים שמתו מזה, רק מהצליפות. לא כאילו לא יודעת מה, משרפה או משהו, פשוט הצליפו בו. הוא היה גם חלש, אז ברור שהוא ימות. השכיבו אותו גם פה, פשוט הצליפו בו, הוא היה צריך לספור, נשאר נאצי לספור, חלילה. היהודי עצמו היה צריך לספור. זה לא נתפס. זה גם נראה לי עמוד של העשן, וכל מיני. זה כאילו, איך זה היה יותר מקורי. איך זה תמונה יותר מקורית של איך באמת נראה היה המקום. עוד אנשים נכנסו. מבחינתם זה לעבוד וכאילו לעבור למקום חדש. הם לא ידעו שהם הולכים בעצם למות פה. זה המקום, כמו שאמרתי, ענק. פשוט פיזית ענק. וזה כבר אושוויץ. בעצם במקום הזה עשו בו את כל הרישומים. יחליטו לאיזה כל יהודי יהיה את המספר על היד. ואת כל הציוד הביאו לפה, שזה נעליים, בגדים, משקפיים, כיסא גלגלים, מזוודות, שערות, תאמינו, לא חתכו שערות. אז גם את זה, את הכל, לפי דעתי, הם הביאו לפה.
צילמתי כל דבר, היה פה גם צריפים וזה, לא חושבת שהיה שם מחנה עבודה, אבל יכול להיות, זה אושוויץ 1, אושוויץ 2, 3, 4, 5, כולם להשמדה או לעבודה. וזה שער שאתם כנראה ראיתם מולו ברשימת היטלר, שכתוב פה העבודה משחררת. משהו כזה שזה כאילו, זה כמובן בגרמנית, פולנית, לא יודעת, העבודה משחררת. שזה כאילו אמור, כאילו בעצם לשחרר אותה, מזה לא זוכרת, אבל זה מכוער, פשוט מכוער, וזה לא בסדר שם ככה. ניסיתי לציין כמה שיותר את הצריפים וזה, זה ביותר ברור, אם אתם רוצים. זה לא נורמלי, זה פתח של צריף, והוא פשוט ענק, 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 ענק הצריף הזה. גם כתוב בו משהו, נכנסנו, ככה אנשים באו. פשוט, באמת בושה, באמת בושה. הם עשו פה סלקציה שהם הפרידו בין אנשים לגברים, הגיעו מאות אלפי אנשים. קיצר, אלה התמונות, ככה הם נכנסו לרכבת, לא היה להם זמן, בלחץ, כמו שיש היום, לפעמים גם הרביצו להם, מהמקלות היה גם כלבים. פה עשו אולי גם את הסלקציה שהם ירדו. סלקציה שבעצם שהם הפרידו בין אנשים, ילדים וגברים לחוד. לא, הנה פה זה הסלקציה. רואים ממש תור כאילו של נשים וילדים וגברים. רואים גם את ההבדל בבגדים, שזה כאילו אמור להיות יצר צבעוני וזה רק שחור. רואים פה את האנשים, איך הם נכנסים עם הכל, שפלים, סקנים. גם זאת תמונה ממש נדירה, כי אם אתם שמים לב, הם מסתכלים קצת למצלמה. אז זאת תמונה אפילו היא מחייכת, תמונה קצת נדירה. זה בעצם תמונה שהרב כאילו דיבר עליה, שרואים פה אחים, כל אחד ידע מה התפקיד שלו, כל אחד ידע מה בעצם התפקיד שלו ומה הוא צריך לעשות במשפחה, כאילו הם מסונכרנים, ממש משפחה רגילה לחלוטין. תנסו לדמיין מכל הצעקות, הם בעצם אחרי שכל האנשים ירדו, הם אספו את הדברים, רואים פה את החפצים שלהם, איך שהם פשוט לוקחים את כל הדברים שלהם, בגדים, נעליים, הכל הכל הכל. קיצר זה כאילו דמי כזה, משהו מדומה, שהם נכנסים, הולכים להשמדה, פה הם מפנים את הגופות, משהו כזה בסגנון. פה הם יורדים למטה להתפשט כדי לשרוף אותם, הם לא ידעו את זה. וכאן כאילו זה הערובות והדברים, המשרפות בפנים. הם פשוט הלכו להם ככה, לא ידעו בעצם שהם הולכים למות. זה בעצם סוג של בד כזה שעשוי משערות של יהודים. פשוט גזרו להם שערות, כל זה שקים שלמים של שערות של יהודים שגילחו להם את זה. כל זה שיער. פשוט שיער, תנסו לדמיין להבדיל של חלקה שכזה שמים בתוך קוקו כזה, כזה דבר. זה השיער וזה סרטון כאילו של הגודל של כאילו כמות ענקית ומטורפת. כל הזכוכיות האלה זה כל השערות האלה. זה מטורף, זה ענק ענק והכל אני מצלמת לכם וענק ענק, פשוט יותר מדי שיער מלא מלא מלא, ותנסו לדמיין, זה גם גברים, גם נשים, ילדים, תינוקות, הכל, הכל, ובשביל מה שיהיה להם כאילו דברים לאוניות, לא יודעת מה, זה משקפיים, לקחו להם את המשקפיים. פה זה נראה לי עוד שערות, זה המשקפיים שלהם בעצם. זה הכל היה כאילו בזכוכית כמו במוזיאון, זה הכל, יש שם צריפים שלמים של מוזיאון. אז זה המשקפיים שלהם. זה המסרק. יש כאלה שאני ראיתי, כאילו זכיתי לראות ניצולת שואה, שדיברה על המסרק שלה, היא הצליחה להבריח מסרק, שיהיה לה ליד המיטה, עד היום היא שומרת אותו. אז עכשיו אתם מבינים למה היא מדברת על המסרק. זה דבר צלם אנושי בסיסי, לפחות לנשים. ולקחו להם פשוט את הכל, הכל. כשאני אומרת הכל, אני מתכוונת להכל. זה נעליים, לקחו להם נעליים, היו חפים או עם סנדלים כאלה ממש דקים, והקור של פולין זה מטורף, זה בגדים שלהם, פשוט בגדים שלהם, וזה קדימה אחרי זה נראה אותם, זה מזוודות, כיסות גלגלים, קרביים, כל האלה לקחו להם, הם לא הראו טיפת רחמים. הנה זה גם כל מיני כלי עזר שהיה להם, נגיד מי שהיה נחר, נגיד משהו כזה, היה לו איזה מין נעליים כאלה, לא יודעת, כיסאות, דברים, וזה בכמויות. מה שהראיתי מקודם זה כל מיני ספל וכלי חרס כאלה למיניהם. פשוט בכמויות, וזה פיזית לא נתפס, יש כאן מזוודות, סלסלות ובהמון, ורואים גם שמות
רואים גם שמות, הנה, חנה משהו. מלא דברים, מלא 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 מלא, ובכמויות, כל זה בכמויות. פשוט בכמויות, תראו כמה, פשוט מלא, מלא. תנסו לדמיין את זה, אם חלילה זה יקרה לכם, לא יודעת, זה לא נתפס. וזה כאילו סט, מה שנקרא, לוק של ילד רגיל. לקחו לו, פשוט לקחו, מזוודה. וזה נעליים, נראה לי שכתוב, עוד אחד יהיה אולי נעליים שכתוב עליהם שמות, זה גם עוד הרבה נעליים. מלא נעליים, מלא נעליים. זה צריף שהרב דיבר איתו על ניסויים שעשו גם פיזית בבני אדם, נגיד על אישה שילדה, ורצו לראות כמה התינוק יכול לשרוד בלי חלב ואמא שלו, אז לקחו את התינוק, שמו אותה, קשרו אותה, שלא תוכל להניק גם, והתינוק צעק וצעק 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 וצעק, והאחות הסכימה לשחרר יד אחד של האמא כדי שתרגיע אותה, שלא תביא לה חלילה להניק, וכל מיני ניסויים כאלה לעשות נגיד את העיניים כחולות. אז הזריקו ושמו פיזית צבע, זה פשוט שיטה פרימיטיבית של מיינדלה, משהו כזה, לא יודעת מה היה, פשוט היה שטן, והוא עשה גם ניתוח שהאישה לא תוכל ללדת ילדים, הוא חתך לך צוצרה אחת, ואמר, והיה זקן נראה לי שהרוסים באו, משהו כזה, דרשו ממנו לחתוך גם את החצוצרה השנייה, הוא אמר שהוא אז הוא עשה פה כל מיני ניסיונות וזה, והאישה שזה, בסוף הוא תפר לה את החצוצרה הראשונה, והיא כן הצליחה ללדת ילדים, היא לא האמינה בעצמה, בחור יווני שניצול שואה גם התאהב בה, והיא אמרה, אני לא יכולה להביא לך ילדים, פיזית, אני לא יכולה. הוא אמר, בסדר, אל תדאגי, וזה גילתה שהיא יכולה להיכנס להיריון, שהיא התחתנה כמובן איתו, ויש להם 3 ילדים, נכדים, נינים, הכל בסדר, אבל הרופא הזה שעשה את כל הדברים שהוא עשה, היא קיללה אותו וזה, וחשבה באמת שהוא חתך לה את שני השחלות עם הנוטה, והיא קיללה אותו וזה, ואמרה, אל תדאגי, את עוד תברכי אותי, משהו כזה, והרגו אותו כי גילו על מה שהוא עשה. אז יצאנו משם, וזה ספרים ענקיים של מלא שמות, כפי שאתם יכולים לראות, מלא שמות של אנשים שמתו שם. אמא אמרה לי למצוא שם משפחה פוחצ'בסקי, או לא יודעת מה, אבל כל הספרים האלה, איך אפשר למצוא גם את השם הזה ספציפית? אי אפשר כל כך למצוא. כל מיני משפטים שאנשים שהיו שם, צילמתי. והספרים בצד השני, פשוט זה הספרים הכי גדולים לדעתי שתראו בחיים. זה כל מיני תמונות. אני זיהיתי את הזה של מלחמת השחרור, כאילו התפתחות של ארץ ישראל לאט לאט, איך שהיא הולכת וגדלה מהמחנות השרפה, שאתם חורבנות האלה, לסוף סוף ארץ. וזה גם עוד איזה משהו שהיה שם, ואמרתי לעצמי שאני חייבת לצלם, אז צילמתי איזה קטע כזה של משהו יפה. וזה היה יום שישי, אז עשו לנו מין קבלת שבת כזאת יפה, עם שירים וזה. וזה סתם נוף שצילמתי. אבל כרגיל הכל משעמם שם. בארץ יותר טוב, תאמינו לי. אמרתי לכם, אותם עצים, כל החיים, אותו דבר הכל. פשוט הכל. אותם עצים, אותו דבר. אני רק חייבת לציין שבשבת בבוקר כמובן איך לא. אחרי הסעודה, כמו שצריך, הראו לנו בתי כנסת יהודים, רחוב יהודי, את החלקה היהודית, והרב סיפר לנו בדיחות יהודיות שם, אני זוכה לספר לכם. אחת מהם זה שיהודי היה ברכבת, איך לא. וגוי שאל אותו, תגידו, איך אתם יהודים כאלה חכמים? כאילו המלך של פולין הביא להם חלקה שתהיה רק של היהודים, בגלל כל מיני עלילות שווא שאמרו כאילו על היהודים. אז יש להם חלקה משלהם, והם פיתחו את המקום, ועשו שם באמת, כאילו ממש התקדמו. אז הגוי הזה שאל, כאילו, איך אתם יהודים כל כך חכמים? אז היהודי הזה אמר לו ככה, תקשיב, אנחנו אוכלים את המוח של הדג, ואז המוח של הדג נכנס למוח שלנו, ואנחנו נהיים חכמים יותר. אז הגוי הזה שאל, יש לך פה ראש? הוא אמר, כן, יש לי 3 ראשים. אז הוא אמר, יופי, תמכור לי אותם, אני מוכר לך את זה ב5 זולטי. אוקיי, אכל את הראשון, אכל את השני, אכל את השלישי, אכל. ואז הגוי הזה אמר, יהודי רמאי, יש דג אחד שלם עולה 2 זולטי, אתה מוכר לי את זה ב5 זולטי. ואז היהודי ענה לו, נו, רואה, זה עובד. ממש הצחק אותי הבדיחה הזאת. ועוד בדיחה, רצו להעיר מישהו שהוא ברסלב, נחמן כזה אחד, אמרו לו תגיד משהו, הוא אמר נחמן מאומן,
העירו חבדניק אחד, אמרו לו תגיד משהו, הוא אמר יחי אדוננו מורנו מלך המשיח לעולם ועד. העירו דתי לאומי אחד, אמרו לו נו תגיד משהו, הוא אמר זה מורכב. זה גם הצחיק אותי, ממש אהבתי את הבדיחה שלו. וזהו, ועכשיו אני הולכת להראות לכם את יום ראשון, כי יום שבת אסור לצלם, איך לא אנחנו יהודים, ועכשיו אני הולכת לספר לכם ולהראות לכם בעיקר את יום ראשון. שלום וברוכים הבאים לערוץ, פה בעצם זה סרטון, אז מוזמנים לשמוע. אני עכשיו נמצאת במלון של 5 ארוחה. זה מלון של 5 כוכבים שהיה שם, ויש שם איזה אגם יפה ומקום יפה, אז כאילו צילמתי את זה. לא בעצם. וזה לדעתי המלון שהיינו פה בשבת אם אני לא טועה, כן זה אותו מלון שהיינו פה בשבת. הם כולם בחוץ כזה וזהו. אז בואו נמשיך את המסע. ברוכים הבאים לערוץ שלנו בחזרה. קיצר, אז זה היה יום ראשון ובשבת ירק פתיתים כאלה של שלג, אז הארץ שם בפולין התכסתה בשלג רק לכבודי, סתם. קיצר, צילמתי שם את השלג, ממש התלהבתי מהשלג. ממש שלג שם היה וואו, אבל אין כמו השלג של הארץ. אל תמעיטו. וזה, ניחשתם נכון, הקבר של הרב אלימלך מליז'נסק. עשינו לפני זה כזה ריקודים, והרב הביא לנו, אם אני לא פה זה לא היה וודקה, לא משנה, יש גם וודקה. קיצר, אז פה זה הקבר, ואם אתם מצליחים לראות, יש כאן פתקים, כמו בכותל. אז זה הקבר שלנו, עשינו שמח, הרב דיבר עליו קצת, הוא אמר שאם יש לו בת שמוכנה לשידוך, אז היא אומרת לו, אבא, לך לרב אלימלך מליז'נסק, תתפלל לשם, ובאמת כל הבנות שלו ברוך השם זכו לזיווג הגון, עם ילדים, נכדים אולי, ילדים בעצם. אז זה רב גדול מאוד, הוא אמר שהוא רב, כאילו לא רב ממעמד של אני רב ואתם החסידים שלי למטה, לא, הוא כאילו עוזר לאנשים לרד, כאילו לעלות, הוא ממש איתם יד ביד כזה, זה מה שאני זוכרת מהרב שברי, ועשינו שם גם פרקי תהילים, ועשינו ממש ריקודים שם, זה טיש שעשינו שם. טיש זאת בעצם ארוחה, סעודה עם שירים. הגענו למין אוהל ממש גדול כזה, להבדיל כמו של ניחומי אבלים. אז כזה רק שם. אז שרנו שירים. מוזר שאתם שומעים אותי אבל בסדר. והייתי עם כפפות כי היה שם כפו ממש. ורואים פה פיזית שלג. יש פיזית שלג ואני הולכת לעבוד לכם את השלג. רואים שלג, זה ירד מהגג לכן זה ככה. אבל הנה שלג. פיזית, כאילו שלג. ממש מגניב. זה הקבר שלו, של הרב אלימלך מליז'נסק. וזה בירקנאו, לא? זה אושוויץ? לא, זה מיידניק. זה גם מחנה השמדה. והגדרות תיל שם. סימן הכר. גם יש שם כל מיני צריפים ודברים, שמו לנו מנגינות ודברים. לא ייתכן, לא נורמלי. התלהבתי כמובן מהשלג, איך לא? התלהבתי מהשלג. אפשר להבין אותי, נכון? זה פחות או יותר כמו שראיתם בבירקנאו ובאושוויץ. שמו לנו מלא את המנגינה הזאת, הרב בעצמו גם היה עם כובע וזה, סיפר לנו על ילד. על מישהו שהוא היה כאילו אחראי על הסלקציה, מי למחנה עבודה, מי למחנה השמדה, הוא רצה להציל מישהי בת 16, לא באמת בת 16, הוא לא יודע בת כמה היא, הוא אמר לה לפני שהוא עשה כאילו את הסלקציה, תגידי שאת בת 16, היא אמרה אני בת 16, והוא כאילו נתן לסוג של סתירה כזאת, אמר לא נכון את בת 16, וכאילו הכנס אותה למחנה העבודה, והציל אותה, ואם אני לא טועה הם התחתנו, אבל זה סיפור אחד, היה שם כמובן עוד סיפורים, וזה צריף של תא גזים. זה לא נראה מפחיד כמו שאתם מדמיינות לעצמכם, אבל זה פשוט צריף ששמו בו את הגזים ושינה את הצורה, כאילו את הצבע שלו. זה לא, פשוט לא נתפס. לא חושבת שזה תא גזים. נראה לי שהתפשטו שם. אנשים התפשטו שם לקראת תאי הגזים. וזה המקלחות. שמו שם בעצם מים חמים, כאילו חמים מאוד, כמעט רותחים. כי מים חמים זה עושים נעים לגוף וזה, ותוך כדי המים שמו שם גם חומר שנכנס, אתם יודעים מה זה נקבוביות? זה כאילו החורים האלה שהשערות צומחות בידיים. אז שמו שם גם חומר רעיל כמובן לידיים, כדי שיהיה להם יותר קל להרוג את היהודים.
אוקיי, וזה המקלחות, ויש לי סיפור להגיד לכם, אמרתי את זה גם לאמא שלי, שתנסו לדמיין את זה, כן? זאת המלווה שלנו, היא צרפתיה חמודה בטירוף, אוהבת אותה ממש כמו לדבורה. קיצר, אז תנסו לדמיין את זה בתוך הדבר הקטנצ'יק הזה שהם מעיזים בכלל לקרוא לו מקלחת. מכריחים שלוש יהודים בעצם יהיו בתוך המקלחת הזאת, ומי שלא במקלחת, כרגיל או לא, יורים בו בראש. ואז הגרמני פשוט דוחף כדי שהם יהיו בתוך המקלחת. ואז הם פשוט רבות, כי כשדוחפים אז אחת יוצאת, ואז היא דוחפת אותה, אחת דוחפת את השנייה, אחת דוחפת את השלישית, רביעית, כולם דוחפים אחד את השני. ובעצם פה כאילו נראה לי במגילה כתוב שהמצרים עשו כאילו בני ישראל רעים, אז הרב אמר שגם פה הם עשו שבני ישראל יהיו רעים לעצמם, כאילו אחת דוחפת את השנייה, ואחד זה הם צעקו וזה, ולא מבחירה, פשוט זה היה המצב. צילמתי את זה, זה היה ארוך, גדול, אבל עדיין 3 אנשים בתוך דבר כזה, אחד קטן, זה בלתי אפשרי. וזה אחורים שאחד כאילו יוצא גז או יוצא הגז כאילו לתוך הזה. אם אתם מצליחים לראות, רואים את הירוק ואת הכחול הזה. אז משם, הנה אפילו בתקרה, זה נשאר עד היום ככה. מהחומר של הגזים הזה, ויש אצל קין והבל דמי אחיך צועקים אליהם מן האדמה. אז יש על זה גם סיפור פה. אם אתם מצליחים לראות, יש כאן טיח שניסו לעשות את זה חדש, אבל זה עובר אפילו את הטיח הזה. אז כאילו דמי אחיך צועקים אליהם מן האדמה. אז הרב אמר שזה גם פה. ממש כאילו רואים את זה בבירור, אפילו פה ניסו לטייח, ועדיין יש את הירוק הזה, שזה החומר מהגזים. אני ניסיתי לצלם את כל החדר, היה שם לבנות וזה, השתדלתי כמה שפחות, אבל זה בעצם הכל היה אטום מהכל, וככה בעצם מתו לנו אחים ואחיות בתאי גזים. זה אותה שפשוט היה קיר זכוכית כזה, אז צילמתי את הבפנים. זה פשוט, זה לא, אני דמיינתי, אמרו שריטות, דברים, לא, רואה צבע. זה פשוט אימא'לה. ניסיתי לציין כמה שיותר את הבפנים, אם הצלחתי, אני לא יודעת. וזה היה הדלת, היה שם דלת ממש מברזל, להבדיל כמו של ממד, וזה מישהו כתב שם משהו, אני לא כל כך יודעת מה זה, אבל צילמתי שם כל מה שיכולתי. וזה עוד צריף. אני לא כל כך חושבת שאני יודעת של מהו. הנה זאת עוד צריף שהיה שם כתוב. אני חושבת שהתפשטו שם בגלל בגלל הדבר התלייה הזה. אבל סתם דיברנו שם כי היה קבוצה אחרת. וזה המקום, זה מיידנק, זה ענק. ובמיידנק יש את כל התאי הגזים, שואלים אתכם, עכשיו אתם יודעים. וזה פשוט מקום ענק, אי אפשר להבין, באמת זה ענק, זה פתח תקווה, רמת גן ועוד לא יודעת מה. פשוט מקום ענק, באמת ענק, זה מגדל פיקוח, זה הצריף, המגדל הזה זה מגדל הפיקוח, כל מיני צריפים שהיו שם. פשוט מקום ענק, וכולנו היינו מתגלים, וזה כל מי שהיה לה מהבית, לי לא, אז חברות השאילו לי. ויש שם גם כל הדברים של נעליים, כל הציוד שאמרתי לכם, זה הנעליים המקוריות מהתמונות. פשוט ענק. והרב אמר לנו, תנסו לקחת נעל אחת, ומה שנקרא להלביש עליה סיפור, אם זה של אישה, של נערה, של ילדה קטנה. זה של גבר בכלל, ויש עוד, כאילו כמובן, איך לא. וזה גם משהו בפני עצמו. אם אתם מצליחים לראות, יש פה שער, מין חוטים כאלה, ועוד שער, שזה בעצם שער חשמלי כפליים, כאילו מוכפל של דאבל, וזה מגדל שמירה. יש כל הזמן מגדל שמירה. אז מי שכאילו יצליח לטפס פה, אז הוא לא יצליח לטפס פה, וזה היה גם פיזית עם חשמל. והחשמל עבר בלבנים הקטנים האלה, שהיו מחוברים, אתם צריכים לראות את הלבנים הקטנים האלה פה. פשוט לא יאמן, כאילו, אפילו להביא אוכל הם לא, כמעט ולא הצליחו. לכן כל הזמן אומרים שהם לא הצליחו כל כך לעבור את הגדר וזה, ואתם יודעים עכשיו גם למה. כי פיזית זה היה קשה ובסוג של משאלת מוות כזאת, וגם הגדר היה חשמלית, אז מי שרצה להתאבד היה לו קל מאוד, לא היה צריך להרוג את עצמם, פשוט להצמד אל הגדר, ושלום על ישראל, לצערנו הרב, כן? וככה היה שם כל מיני פלקטות כאלה, אז פשוט צילמתי
איך הם היו שם. זה גם כאילו משרפה כנראה, עם עמוד כזה של עשן. זה המשרפה, זה פיזית תנור שהיו מכניסים אליהם גופות, או נראה לי גופות, לא אנשים חיים, לדעתי גופות, אבל פשוט לשרוף בני אדם. מה שנקרא להכניס אותם לשערי גן עדן בצורה שהם לא רוצים. זה, אם אתם רואים שם עוד מקלחת כזאת קטנה, אני אחזור בשבילכם. עוד מעט אתם תראו חדר ומקלחת. למה? למה יש מקלחות כאלה? כי יש אנשים יהודים שהם הבינו שהולכים לקחת להם את הכל, אז הם בלעו טבעות או דברים יקרים להם, וזה היה נשאר בפנים. והנאצים האלה שילכו לאלפי עזאזל, שמו במקלחות האלה מים עם חומר כאילו עושה שלשולים ומשחט כל מה שיש בבטן. אז גם מה שהם בלעו בעצם בסופו של דבר השתחרר בשלשול. אז זה לא משנה מה, היה להם מאוד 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 קשה להבריח דברים איתם. כי לא משנה באיזה צורה, הכל כאילו יצא לגרמנים. וזה, הקריטוריום הזה, זה כאילו הבניין של המשרפות של התנורים. לא נתפס, אני רגילה להגיד תנור, אני רגילה לא יודעת להכניס עוף, וזה פה תנור, זה לשרוף בני אדם. לא הגיוני. ניגנו שם, שרו שם שירים וזה, וכל זה המשרפות, כל האלה זה פשוט משרפות, תנורים. לא הגיוני המעמד הזה, זה לא הגיוני, ולא יודעת למה כולם עשה, לא בכיתי רק מדברים מרגשים. זה ספציפית, לא בכיתי, זה משרפה אחת, יש עמוד עשן, כאילו עמוד שיוצא ממנו עשן. עברתי אחד כזה, השתדלתי. פשוט זה לא נתפס. זה פיזית תנור לשרוף גופות. זה לא הגיוני המעמד הזה, לא הגיוני. אבל בסדר, משם נסענו לבית עלמין לובלין, ושם היה רב שהוא היה נראה לי עביר. נראה לי שזה השפת אמת אם אני לא טועה, או שלא. לא כל כך זוכרת, אבל קיצר זה קבר של צדיק מלובלין. וזה ישיבה של חכמי לובלין, זה הכל שם מפואר, אתם לא מבינים באמת כמה זה מפואר. זה מפואר בטירוף. עשיתי כמה סרטונים, גם הנברשת, זה של האור ממש אהבתי. זה ארון הקודש שלהם, הנברשת, איך לא אני, גועל נפש. להבין כאילו איפה זה לובלין בתוך כל פולין. והרב דיבר איתנו על איך נוצרה הישיבה, מי הקים את הישיבה, שזאת הישיבה הראשונה שיש בה חדר אוכל ופנימיה וזה. סליחה שאני אומרת את זה שיאמם, אני לא בן, לא צריכה לדעת את זה. אבל בסדר, זרמתי איתו למרות שהתאפקתי לא לישון לו בפנים. קיצר, הקבר הקודם שלא כל כך ידעתי מי הוא, אז עכשיו אני פשוט פותחת לי את היומן ואני רואה שזה הרב יעקב הלוי. והיה שם גם את החמיב של רמה, כאילו החם שלו, ואת החוזה מלובלין. 3 קברי צדיקים האלה זכיתי להיות שם. והגענו ליום השישי של המסע, פשוט אני הייתי חייבת לצלם, זה חלב עמיד שהיה שם, פשוט להפתי מהדברים, זה בקבוק של 1.5 ליטר. ועשיתי סרטון, זה המקום היפה, זה היה שם כאילו מין אגם כזה יפה שהיה במלון, ממש נלהבתי ממנו, זה המלון שהיינו פה, מאוד יפה, אני יודעת עליין זה בארץ סתם. ועשיתי סרטון של כזה מין מקום עגול כזה, שלידו יש אגם כזה. יש פה שלג, אני ממש הצבתי מהשלג, שניתן לראות. אמרת לעצמי שזה ממש מקום שמתאים לניסויים. לא יודעת, ממש כאילו להצעת ניסויים כזה. מושלם בטירוף, מה תסתכלו. אגם, מקום כזה עגול, מושלם לניסויים. זה יום שני בעצם, היה בו גם שלג. היינו בהר כזה, שיש בו, זה קיר, כפי שאתם רואים עם אבנים, לא חס וחלילה, סתם. כל אבן אחת כזאת, תאמינו לו, זה מצבה של אישה. תאמינו לו, זה מצבה של אישה. ואם רואים, הנה יש פה נגיד נר לשבת ואולי חלות, לא יודעת מה. כל מיני סממנים כאלה של נשים. אפילו צילמתי קצת. כל מיני סממנים כאלה ודברים של נשים. הוא סיפר לנו על מצבות ספציפית, נגועים נר שבת, לפעמים חלות ודברים כאלה.
יש כאן הרבה נרות, שלום בית, כאלה דברים שקשורים לאישה. זה בית ספר רגיל שבנו שם, אבל מביאים אותנו לסתם בית ספר, חס וחלילה. רואים את המגרש החמוד הזה? מתחתיו יש בית קברות ענק עם רב בפנים. אבל הפולנים יגידו לנו את זה? חס וחלילה לא. זה כל מיני בתים שם וזה. עכשיו התלהבתי בהתחלה כי לא ידעתי שיש שם פיזית מתחת בית קברות. הפולנים שם משחקים שם בכיף. עם פשוט אנשים מתים מתחתיו. וגם פה יש שם אבנים רגילות וגם קצת מצבות כאלה. הנה, אבן ממצבה. הם לא יודעים את זה כמובן. הם חיים להם, כרגיל. לא יודעים את זה. ועכשיו הלכנו שם קצת כזה בושה. והיה שם קבור רב. והיהודים ממש כאילו כעסו על זה, רצו, לא יודעת מה, לפרק את הבית ספר, לעשות בית קברות רגיל, נורמלי, של בני אדם. אבל ממשלת פולין כעסה ולא כל כך הסכימה, אז היא הגיעה לפשרה שהם כאילו ישאירו ככה את הבית ספר ויעשו שלט בכניסה שהיה כאן בית קברות. חמודים הם, תודה רבה על הפשרה באמת, גועל נפש. והגענו לאזור כפרי יחסית עם בתים יפים, צילמתי להם הרבה בתים, כי אני יודעת שהבאת בתים. אז צילמנו להם בתים, אז בואו נראה רק רגע לאן הלכנו אחרי זה. מגרש שנבנה, קברות, ואנחנו נהיה בעצם בדרך לארמון מלך פולין, אבל בדרך יש כל מיני בתים וצימרים מגניבים, חבל על הזמן. כל מיני בתים כאלה, וזה ממש כמו באירופה, כי זה בעצם אירופה. כל מיני דברים כאלה מגניבים, יפים, ממש כמו חול, כי זה חול. כל מיני בתים כאלה. ואתם רואים פה את הביוב הזה? נכון, יש כאן מגן דוד, יפה על ההבחנה. זה בעצם אנדרטה למורדים שיצאו מתוך ביוב. צווי נינג'ה ממש, אין על צווי נינג'ה בעולם. כל מיני בתים כאלה על הרים וכאלה. אמא, לא חושבת שאמא ראתה את זה עדיין, אבל היא חייבת לראות את זה, כי זה פשוט מהמם, פשוט יפה. זה בית שהיה נראה לי ממש כמו כזה ארמון בגלל הלמעלה. אם אתם מצליחים לראות, רואים פה למעלה, יש כזה כמו ארמון כזה, ממש אהבתי, זה מסעדה. יפה. ממש התלהבתי פשוט מזה, הייתי חייבת לצלם את זה. זה לאמא כמובן. כל מיני בתים יפים, אזור כפרים, צימרים. ממש אהבתי, כאילו, ממש יפה. פה זה נראה לי, זה מקווה, אני צדקתי, אני כזה ראיתי את המדרגות וזה במגמת ארץ, כשאומרים מדרגות ולמטה, ברור שזה מקווה. אז הרב שאל, למה יש מדרגות למטה? אמרתי, מקווה? הוא אמר כזה, נכון, יפה, זה. אז זה מקווה טהרה, היה הרבה מקווה שהם צריכים ללכת להתפלל או משהו כזה, ואני צדקתי. היה שם כזה כאילו מדרגות ותעלה לכאן, למקווה בעצם. ועוד אזור מהמם, יפה. ממש כמו חול. ואחרי זה יש כאן עוד בתים וזה, ואתם רואים את זה, זה בעצם באר שפעם שאבו ממנו מים. מושקע בעירה, אהבתי אותה. וזה בעצם הגענו, אם אתם רואים את זה, זה בעצם קיר של מבצר ענק של ארמון מלך פולין, והבנות שם איך לא עשו תמונות. וזה אזור ממש יפה. כאילו הלכנו לשם הליכה ממש קטנה של איזה חצי דקה בערך. כמה דקות, והצטלמתי שם איך לא, וזה פסל של מלכה שהיא קצת מפחידה, אני יודעת, אבל עדיין צילמתי אותה. ועלינו עכשיו מאיפה שהיינו, וזה מבצר. חשבתי שזה מבצר צלבני, אבל זה לא, זה פשוט ענק, תנסו לדמיין, והנוף משם זה פשוט מטורף. גם ככה, אבל גם מבעד לגדר, תראו. זה הנוף, תבינו. בתים עם נהר והכל צמחייה. מטורף, חבל על הזמן. אי אפשר להבין כמה זה נוף כל כך יפה. כמובן עוד תמונה, איך לא. עוד תמונה, כי זה מקום יפה. כי זה יפה. עכשיו אני הולכת לספר לכם סיפור על הארמון הזה. זה ארמון של מלך פולין שיש לו בעצם אגדה.
יש לו אגדה של המלך הזה, יש או מאהבת או שהתחתן איתה מישהי יהודייה. וכל האנשים האחרות של המלך ממש קינאו בה וזה, והוא אהב אותה, באמת הוא אפילו הלך לישון מרוב שהוא רצה לראות את היופי שלה. אהב אותה באמת מאוד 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 מאוד. יום אחד המלכה מתה, והוא לקח לה את העיניים ואת הלב ושם אותם בתור תמונה פה, בדיוק איפה שאתם רואים את שני הריבועים האלה, בתור מסגרת יפה, שם אותה שם. וכשהמלכה רצתה לצאת מהקבר שלה, שזה איפשהו בדשא פה, לא יודעת, נראה לי, היא רצתה לצאת אבל היא לא יכלה כי היא לא היה לה לב ולא היה לה עיניים, לא יכלה גם לראות. וזה בעצם, אני לא יודעת אם זה משל או אגדה, אבל הרב אמר שזה משל ליהודי פולין שהיו תחת חסות המלך והיו מגנה והיה להם טוב שם. עד שכל הקטע של המלחמה או פוגרומים, כל מיני שהם פוגרומים שהם מלחמות, הם רצו כאילו לצאת מפולין, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. הם כבר לקחו אותם לגטאות וכאלה. אז זה כבר היה מאוחר מדי. לא ידעו אם זה אמיתי או לא אמיתי, אם האישה היהודיה הזאת היא אמיתית או לא, קראו לה אסתר. לא יודעת אם זה אמיתי או לא, אם זה אגדה שהיא אמיתית או שזה סתם משל. אבל מגניב לראות את זה ממש. זה כאילו איך בנו את זה, כי זה בעצם על הר כזה. ועדיין אזור יפה, שמשי, כמו בגוגל. זה פסי רכבת של סוביבור. הגענו מהר לסוביבור. סוביבור זה גם מחנה השמדה, שראיתי גם לפני זה סרט, שהיה גם בסוביבור מרד. איך הם עשו את זה בעצם? אני לא אכנס עכשיו לכל הפרטים, אבל שורה תחתונה, היה שם אוקראיני שנכנס, קראו לו סשה. הוא ועוד כמה כאלה שכבר נמאס להם מכל מה שהם עשו, שכל המשפחות שלהם, כל האנשים שלהם כבר נשרפו, הם רצו מרד, הם רצו נקמה. הם תכננו את זה שהם הרגו חיילי אס-אס, חיילי אס-אס זה חיילים נאצים ששמרו על המחנות, על היהודים, שלא עשו בעיות או דברים כאלה. הם תכננו מבצע כזה, שנגיד הם באים לצריף לחפש מישהו בשם ברקמן. אז הברקמן הזה עשה מערב, חיכה לו, חבא לו, לקח חומר איכשהו מרדים, או שם לו טישו בפנים, והרג אותו אינגרסן עם סכין, כי הם בעצם ייצרו לעצמם כל מיני דברים. אז הם ייצרו גם סכינים, אמנם לנאצים, אבל הם שמרו גם לעצמם, בלי שהנאצים ידעו, ויצאו למרד והרגו 5 מתוך 10 חיילי אס-אס, ורכזו את כולם על ידי משרוקית, ואמרו, הרגנו 5 חיילי אס-אס, אנחנו עכשיו הולכים מפה. אז הם ברחו. זה המקום כאילו שם הם נכנסו, אבל הם ברחו לתוך היער. הנה זה היער שהם ברחו אליו. אני לא יודעת בדיוק איך ומה, אבל הם ברחו ליער, וברוך השם, או 70 או 300, אני לא כל כך זוכרת את המספרים, או 70 או 300 מהם ברוך השם הצליחו לשרוד, ומראים בסוף הסרט שהם מקימים משפחות וזה, והם שלהם כבר ילדים, נכדים, נינים, וברוך השם הצליחו לשרוד ולחיות מחדש, לא יודעת איך. אבל בסרט הראו שהם כאילו ירדו פה, אבל אי אפשר לדעת כי לא נשאר משם זכר, הכל זה רק דמה, רק כאילו מדומה, משוחזר, אז לא יודעים בדיוק איפה כל דבר היה. זה סרטון של המקום, יכול להיות שגם זה היער שהם ברחו אליו, אי אפשר לדעת היום כי הם פשוט הרסו את הכל. ואם אתם שמים לב גם פה, האדמה קצת צהובה כזה כמו שהיה לנו, מה שנקרא בתחילת המסע, זה פסל של אבא, אם אתם מצליחים לראות, פסל, הנה, של אבא, שהוא צופה למעלה עם הילד שלו. זה היה קצת קריפי מדי, אז אני אשתדל שלא. זה היער שהם כנראה ברחו אליו, וכל מה שיש, כל התאי הגזים שיהיו שם וזה, הכל יהיה מדומה ולא אמיתי. כי אי אפשר לדעת, על פי עדויות של ניצולי שואה וכאלה, עשו פחות או יותר. כל מה שיש באבנים האלה זה בעצם, כאילו נגיד כאן היה תא גז, כאן תא גז, כאן התלבשות, כאן כאילו התפשטות, זה כל מיני דברים שהם רק מדמים את מה שהיה שם. ולא יכולתי כבר לצלם עוד, כי זה כבר כאילו פשוט פחות או יותר אותו דבר, וגם מצאו שרידים של כאילו רק הריבוע של תאי הגזים, ודברים כאלה. פשוט
מזעזע, פשוט מזעזע. ואחרי זה, זה בית כנסת. זה בית כנסת של בוולדובה. בית כנסת בוולדובה. כפי שאתם רואים, מפואר. מפואר. מפואר, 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 ואני אגלה לכם סוד קטן. אתם רואים פה את 4 העמודים האלה. הם יוצרים קיצר, אז הסוד הוא שיש את העמודים הענקיים האלה, כמו שאתם רואים, והם יוצרים קשתות כאלה. ולכן זה מחזיק מעמד. אז כל פעם שאתם רואים בית כנסת כזה מפואר ענק עם עמודים כאלה, תדעו שהוא בין 350 שנה. כן, זה קצת קריפי, כמו רוח רפאים כזה, אז אני אעביר. יש כל מיני כפות כאלה. זה היה כמו מוזיאון כזה, קצת כמו מוזיאוני כזה. כל מיני דברים יהודיים שמצאו שם. מגניב ממש. פשוט ממש התלהבתי, אז צילמת. אתם רואים גם את הקשתות וזה. מגניב, פשוט ממש יפה, מפואר. אתם לא מבינים כמה זה מפואר. זה מפואר, זה ענק, זה יפה, זה פשוט וואו. כל מיני דברים קטנים כאלה, כמו שאתם רואים בשמחת תורה, וזה ילדים, בבית כנסת. זה, פה אני רואה את זה יותר מקרוב, זה כל מיני כאלה. של פתח כהן או משהו, זה רואים אותי מביך. כל מיני נרות, כאילו חנוכיות כאלה, דברים של יהודים, אולי גם מטבעות, לא יודעת. דברים של יהודים, שופר, כלים של יהודים, אני מתלהבת מזה, ספר תורה, מין כזה תפילין, אם אני לא טועה, תעלי תפילין המבדילה. כל מיני דברים של פסמים, אני זוכרת שהיה את זה בברזיל, שהיה כזה בברזיל. אבל בסדר, גם עכשיו יש לנו פסמים טובים. ורואים פה פמוטים. איך לא. וזה קערה של, לא של הסדר, אבל זכורת יום השבת לקודשו. אז רואים כמובן שזה שבת, וצילמת את זה גם הפוך. כוסות לקידוש. ממש מוזיאון בחיי, ממש מוזיאון. כזה לחלה, מזוזות כאלה מגניבות. זה חדר קריפי. שפשוט יושב שם. אתם חושבים שזה אדם אמיתי, אבל זה לא, זה בובה. אתם לא מבינים כמה נבהלתי מזה, ממש. כי ממש נבהלתי מזה. וזה סרטון שעשיתי כאילו מהקומה השנייה מהנוף שם. אפשר לראות את כל הדברים שמתפללים פה בכללי. ועשיתי סרטון אם אני לא טועה גם לחדר ההוא שהוא קריפי. לא משנה, יש כאן עוד כל מיני כאלה דברים, כל מיני. ויש שם צריף כזה עם כל מיני דברים, מקווה שאתם רואים טוב. לא צילמתי את זה טוב. רואים פה כאילו איך אנשים נגיד שרדו, ושהם כבר סבא וסבתא היום, ואת כל הצאצאים שלהם, או שהם סתם אנשים שהיו שם. מגניב, חבל על הזמן. אני פשוט למעלה של הבית כנסת, יש פה כל מיני חדרים. אחד מהם זה כל מיני אנשים קריפים. תראו. תסתכלו. לא יודעת, כל מיני אנשים קריפים יש פה. כולם חרדים. כולם חרדים וקריפים. אני מקווה שיהיה לכם סיוטים בלילה מזה, אבל בהצלחה רבה מזה שיהיה לכם סיוטים בלילה עכשיו. החדר של הקריפי. אני עכשיו יעשתי להיכנס לתוך החדר של הקריפי. יש פה עוד אחד. יש פה עוד קריפי שם, היה שם. כאן הם ישבו ולמדו בטח וזה. קיצר, וגם מהחלון היה שם כזה יפה, כמו של החנוכיה, אני לא טועה שזה גם ליד הכנסת, אבל זה יפה, מגניב לראות את זה שם. ועמד שם מישהו מוסלמי, נוצרי ויהודי. ואמרתי לעצמי, כאילו, לא הבנתי את הקטע של המוסלמים, יש להם כאלה על האצבע, לא רואים פה מין שרשרת כזאת. לא הבנתי את הקטע, כאילו, מה אתם עושים בשרשרת הזאת? מטומטמים, אני אגיד לכם. וליד האנשים האלה היה שם עוד כל מיני דברים. זה אולי תראו פה את השרשרת, יש להם כזה על האצבע שרשרת, רואים על האיש הלבן, יש לו על האצבע שרשרת. לא מבינה את הקטע של השרשרת הזאת, אולי כנראה אני גם לעולם לא מבין. זה בעצם תמונה שאני ראיתי פיזית על בית ברחוב. תמונה כזאת אתם לא יודעים כל כך מה יש פה. אבל יש שם מין כזה ריבועים, ריבוע כחול, ריבוע אדום, אז עשיתי לכם תמונה מתוך זה. אז אם אתם מצליחים לראות, זה מתוך הריבוע הכחול, וזה מתוך הריבוע האדום. זה לא אותם אנשים, זה כאילו אחר לגמרי, וזה ממש מגניב. וצילמתי לכם סתם את העננים שהיו שם. אהבתי את העננים שהיו שם באותו יום. כל מיני עננים, יש שם גם את השקיעה, אבל לא כל כך הצלחתי לציין, זה מתוך האוטובוס כפי שניתן לראות, אבל כמה שיכולתי עשיתי, ויש שם גם בתים,
וכל מיני דברים יפים, השמיים היו שם יפים. בקיצור ולעניין, אז זה שם היה מאוד יפה, הם כנראה בונים שם משהו, לא יודעת מה זה. אל תדאגו, לא בניתי שם פירמידות, הכל טוב. קיצור, כל מיני בתים, נוף, ואני לא להתלהב סתם. שקיעה יפה, למה לא? יחסית כן של הארץ היא הרבה יותר יפה. פה שתינו וודקה. פה שתינו וודקה. זה היה... מה? הרבי מקוצק. זה היה מרבי מקוצק. זה נשמע קצת קוצק, זה נשמע קצת רוסי. קיצר, אז הגענו לרבי מקוצק. היינו 60 בנות בערך, והוא הביא לנו וודקה. שתינו וודקה לכבוד הרב, נכנסנו אל הרב. זה היה נראה לי שפת אמת. זה שפת אמת? אם אני לא טועה, זה שפת אמת. זה הרבי מקוצק, אוקיי? זה הרבי מקוצק, קיצר, אם אתם רוצים לראות מעניין, מאוד, עשיתי פלש. כמה שרנו, אתם לא מבינים. קיצר, אז קצת מהרבי מקוצק. קודם כל הוא רצה שנהיה שם בלילה, היינו שם בערב, כפי שאתם יכולים לראות. נכון, יש את הארון שהוא רודף שלום, אז להבדיל הוא רודף צדק, הוא רודף אמת. עד כדי כך שאחד החסידים שלו בא אליו, סיפר לו את כל הסיפור חיים שלו, את הדבר כאילו אמיתי שלו, שבר את כאילו את מה שהוא הביא, ואמר לא נכון, זה לא אמיתי, תביא לי משהו אמיתי יותר. ככה זה 3-4 פעמים, ומרוב שהוא התאכזב מהחסידים שלו שהם לא אמרו את האמת ושהם לא הביאו איתם דברים אמיתיים, הוא הסתגר בחדר שלו, בבית שלו במשך 19 שנים, וככה הוא נפטר. אבל הוא היה מאוד מוערך, מאוד אהוב. והרב שאל אותנו אם אנחנו רוצים להיות חסידות שלו, ואני כזה, לא, הייתי יכולה לנסות, אבל פחות, כי לא יודעת, אני מביא לך את הדבר הכי האמיתי שלי, ואתה זורק לי את זה בפנים, איך אתה יודע כאילו מה האמת שלי ומה לא. שאלתי את זה את הרב, איך הרבי מקוצק ידע כאילו אם זה האמת של הבן אדם שהוא בא אליו או לא. הוא אמר שהוא לא ידע. ואני כזה, כאילו, מה? לא הבנתי, אבל בסדר. ואמרתי לו גם לפעמים שיש מקרים שהאמת והשלום מתנגשים. נגיד דוגמה לדעתי הכי קלאסית, יום חתונה יש כלה עם סמלה שהיא יפה רק בעיניה, והיא שואלת נגיד את בעלה או את אחד האנשים שם, האם הסמלה יפה בעיניך? מה הוא יגיד לו? הוא יגיד את האמת או שהוא ישכין שלום? פה ספציפית זה השלום, אבל כל מיני מקרים כאלה שהשלום באמת מתנגשים. ואני אומרת, השלום לא תמיד כאילו צריך להגיד אותה בפנים, צריך לייפות אותה, לעשות אותה בצורה שבן אדם כאילו כן ירצה לקבל אותה איכשהו. אבל היה שם באמת אווירה אחרת לגמרי, והיה שם לאט לאט חושך. זה הרב מדבר. פשוט אווירה אחרת, והעצים שם כרגיל מפחידים, איך לא. אני חושבת שזהו. קיצר, זה היה היום השביעי והאחרון למסע, היה לי זמן כי התארגנתי ב6:30, אז עשיתי לי תמונה, אני לא מאמינה שאני מראה לכם את זה, מביך בטירוף, אבל בסדר. זה ארוחת אורח. בקיצור ולעניין, אחרי הפרעות, זאת התמונה שלי, וזה החדר אוכל שלנו מתוך המלון. השקיעו בנו מה נעשה, זה הבופה שהיה שם, זה היה בקטנה, כן, אחרי זה הביאו לשם עוד. כל מיני דברים שהיו שם, טעימים. כן, זה הנוף, מה אני אגיד? זה, זה הבית כנסת אם אני לא טועה, זה הבית כנסת שהיה שם, חכו, בית כנסת של טיקטין טיקוז'נסקי, משהו כזה, אני מקווה שאמרת את זה גם נכון, זה הבית כנסת, ולא עשיתי תמונה של זה. קיצר, אז זה כאילו מבנה, בכניסה פה, הרב סיפר לנו על המלמד, יש שיר כזה, אברהם על מלמד, תשמעו אותו, שתבינו איזה מקצוע קצת נחות כזה, הביאו למלמד, צחקו עליו, זה שיר מצחיק בעיניי. אז קצת בית כנסת, מערה, כל מיני דברים יפים שהיו שם, מסעדות, זה דברים, כאילו סוג של הרוב הזה. הבנות ביקשו ממני לעשות תמונה, אז עשיתי. זה דגם של הבית כנסת מבפנים, וכמובן או לא, נכנסנו אליו, ככה הוא כאילו מה שנקרא היה נראה. כל מיני תמונות משם. זה בית כנסת,
אם אתן מצליחות לראות, יש כאן עמדה עם תיק כזה, יש לי גם סיפור על זה. היה כתוב שם ארתור משהו, כמובן שבאנגלית, והמאבטח שלנו קראו לו ארתור. אז אמרתי לו, ארתור, look, you are here. ואז הוא אמר, לא, שזה לא השם משפחה שלו. זה היה מצחיק. יש פשוט הכל מפואר ויפה וענק, ענק, אני חייבת להדגיש את זה, ענק, מפואר ויפה, הקשתות, 4 עמודים, גם זה ב-340 שנה, והכל מלא טקסטים בקירות, מלא טקסטים שם, אני לא הבנתי את הקטע, אני עדיין לא מבינה את הקטע. מלא טקסטים וזה, וארון הקודש גם, כאילו, תראו, זה ענק, פיזית ענק, תראו, ענק, יציאת לתוקפו. אני אסביר לכם, אנחנו היינו שם, כל מיני חברות שלי, וזה חברות שלי, בנות שהכרתם שם. אנחנו, משלחת של 60 בנות, ועוד משלחת הצטרפה אלינו, עשינו כל מיני שירים בחב"תחו. כל מיני, היה שם הד מטורף. ודובר אמת בלבבו, שמו את זה גם על הרבי מקוצק, שהוא דובר אמת בלבבו. פשוט ענק, הייתי חייבת, זה איפה שעומדים וזה. דבור חודר. בתחו, אבותינו בתחו ותפתמו. קיצר, זה השיר. מפחיד, כן, זה גם יער לדעתי, ואני צדקתי, זה טרבלינקה. טרבלינקה, גם זה נשמע רוסי, חיים קשים, טרבלינקה. טרבלינקה גם מחנה השמדה, בדיוק כמו סוביבור. בטרבלינקה היה שם עצים מסודרים, מבחינתי כמו חיילים. מטורף, פשוט אמא לי ואבא לי ביחד. כל העצים שם, הייתי חייבת להדגיש את העצים, גם לשם הם ברחו, והסיפור מאוד דומה של סוביבור. לא חושבת שהם מרדו משהו כזה. לא, זה לא טרבלינקה, סליחה. זה בעצם היה שם, נכון, היה שם בית כנסת, וזה של טיקטין, אז זה בעצם קברים ענקיים של כל הקהילה של טיקטין, שפשוט הרגו אותם שם, קהילה שלמה נרצחה בעצם. אז זה כאילו הקברים שלהם, זה נראה לי רק כאילו לזכרם כזה עשו, אבל הקברים האמיתיים זה מאחורי הגדר שם. הנה צילמתי את זה, אפילו כל זה קבר אחד, שתבינו, זה ענק, סביבות ה-600,000 או 60,000, לא זוכרת, אבל כאילו מספר ממש מטורף. וזה נכדים של אנשים משם שעשו את זה, ואז אני כזה מרגישה מישהי מחבקת אותי, אני רואה שזאת המלווה השנייה שלנו, עטרה חמודה, חיבקה אותי וזה, ואמרתי שזה לא קל. והיא ראתה עוד כאילו בנות שלהם קשה, ואני גם נתתי טישו וחיבקתי בנות שלהם קשה וזה, כי זה לא פשוט, אבל קהילה שלמה פשוט איננה עוד, שתבינו, אין לה עוד, פיזית אין לה עוד. אז הנה, פשוט מטורף, לא נורמלי, פיזית לא נורמלי. והשמות כל מיני כמובן של החיילים של ימינו וזה. עם עוד כזה עמדה לזכרם, וכל העצים האלה עושים משהו. והרב הסביר לנו שיש שם, רואים את הבלוקים האלה, זה כאילו מסמלים את הרכבות, מדמים את הרכבות שהיה שם. וכל העמודים האלה זה כאילו מדמה את הגדר ואת הגבולות של הגטו. פה היה בור, לא יודעת מה היה שם. פשוט צילמתי, וגם משהו בגרמנית, פולנית, לא יודעת, פשוט צילמתי שיש שם. אז ענק, פשוט ענק, אי אפשר לדמיין את כמה שזה ענק. זה איך שזה מסורטט, מובנן כזה, סרטוט של זה. הלכנו לשם, אי אפשר לתאר, ואתם רואים את כל האבנים האלה, יש להם משהו, תנסו לזכור אותם. זה גם משהו, אם אתם יודעים יידיש, בכיף, תתרגמו לי. וזה משהו שאני חושבת שאני לזכור לכל החיים. אתם מצליחים לראות, יש פה מין גולגלות של אנשים כאלה, ידיים, זה קריפי, אני יודעת, הנה פה אפילו יותר ברור. אני לא חושבת שאני ישן עכשיו בלילה, סתם. ויש את זה פשוט גם, הנה אפילו יותר ברור, מכל הצדדים גם, לא צילמתי את זה. והשמיים שם היו כאילו, לא יודעת, משיח בא.
ממש יפים. אני אגיד עוד משהו, הנה השמיים, ממש התלהבתי מהשמיים כפי שאפשר לראות. האבנים האלה הם גם משהו, כי השרנו אני מאמין של טרבלינקה, אתם יכולים אפילו למצוא את זה ביוטיוב, תכתבו אני מאמין טרבלינקה. מישהו, אחד היהודים ברכבת נסע ברכבת וכתב תוך כדי נראה לי את המילים או את המנגינה, ושאל מי קופץ מהרכבת. אחד האנשים אמר אני, שני האנשים אמרו אני. הוא נתן את הדף הזה, תביא את הדף הזה לרב משהו, לא יודעת, לא זוכרת, שני האנשים האלה קפצו מהרכבת, זה שעם הפתק ברוך השם לא ירו בו, זה שבלי הפתק ירו בו, וכמובן הוא רץ, וברוך השם הצליח להגיע לארץ ישראל, ולכן את השיר הזה, יש אותו ביוטיוב, תשמעו אותו. למה אני כל כך עקשנית על האבנים כאלה, כאילו, מה יש על האבנים האלה, גם על האבנים האלה, כאילו, על המצבות, מה יש לי מהאבנים האלה? אז כתוב בשיר איפשהו שהאבנים הם כמו נשמות דוממות, מהירות, נרות נשמה, משהו כזה, והשמיעו לנו את זה פשוט גם במסע משואה לתקומה בארץ. אז אמרתי לעצמי כאילו אוקיי, איפה האבנים האלה, כאילו מה זה? אז אני אומרת לעצמי עכשיו הנה האבנים. אז כל אבן כתוב בעצם איזה עיירה נכנסה לשם, והאבנים האלה מבחינתי גם. זה פשוט מקום ענק, והנה גם מאוד צד רואים את הגולגלות המפחידות האלה, ומאחורה הרב לא הראה לנו, אבל אני צילמתי שיש שם מנורה, והראיתי את זה גם למלווה, את המנורה. והנה עוד צד וזה, והלכנו משם. אבל, ואמרתי לעצמי, במסע משואה לתקומה, אמרתי לעצמי שאני, כאילו, השיר הזה זה על טרבלינקה. אז אמרתי לעצמי, אני רוצה לראות את טרבלינקה, אני רוצה להיות שם. אז תנסו לדמיין, זה כאילו פשוט רחבה ענקית של מעגל. אז ובאמצע כאילו היה את שאתם יכולים לראות פה אפילו, את האנדרטה הזאת. אז עמדנו שם כולנו ושרנו את השיר של אני מאמין של טרבלינקה. זה בקיצור ולעניין, אז במסע משואה לתקומה בארץ אני כל כך, לא כל כך, אבל אמרתי לעצמי כאילו אוקיי, טרבלינקה, איפה טרבלינקה? אז הנה פה טרבלינקה. וניסיתי להוציא דמעות אבל לא ירדו לי, ועכשיו אני פשוט מבינה כל מילה ומילה בשיר הזה, והנה האבנים שהם נרות נשמה, והנה העצים שהם הולכים בעצם לאש וזה, ופשוט הנה הכל, פשוט הכל מתגלה במו עיניי, הכל, פשוט הכל. והנה אנחנו יוצאות משם, והיה שם עוד כל מיני דברים, לא ידעתי כל כך מה זה, אבל צילמתי. זה איפה שהגדר טל, כאילו כאילו הגבול בעצם של הגטו, וכמובן ששמו מסביב לזה מין ענפים כאלה שלא יראו, זה שהכל יהיה במסווה. שם הקטע של ההסוואה הייתה כאילו ממש טובה בשביל האשליה בעצם, שלא ידעו בעצם שהם הולכים לעולם הבא מבלי שהם יודעים ורוצים. כאן זה היה הקבר של שפת אמת. כן, אני זכיתי, זה נראה לי החתן שלו, הבן שלו, הנכד שלו, לא זוכרת. זה הקבר של השפת אמת. הוא סיפר על יעקב אבינו, וואי לא כל כך זוכרת, אבל הוא סיפר משהו על יעקב אבינו, שהוא עלה ממצרים וזה, משהו על יעקב אבינו, ואתם רוצים אחרי זה, תשלחו לי אם יש לי הודעה ואני אספר לכם, אני אקרא קצת ביומן ואני אגיד לכם. אבל היינו שם, זה מקום יחסית ממש קטן, והיינו שם בקושי 60 בנות, היו בנות שלא רצו להיכנס, אבל עמדתם שם בצפיפות, והצלחתי לצלם לכם, זה לא היה קל, וילדה בהתחלה לא ראתה את הכניסה, והיה שם מדרגה, אז היא בטעות נפלה, וקצת נקעה או שברה קצת את הרגל, והיא צעקה וזה, ועשינו שם ניגונים וזה, ורצינו עוד, והרב אמר, מה, אבל עכשיו תיסע וזה, זה היה היום האחרון, אז תיסע וזה. אמרו לא, אז היה עוד שיר אחד בך בהתחוש, שזה היה שיר לדעתי שליווה אותנו, ושיר גם שלא ידענו, אבל הרב מה שנקרא, הכיר לנו את השיר הזה. באמת חוויה כאילו חד פעמית לכל החיים, ניסיתי לצלם כמה שיותר. גם כשהיה וכולי, עדיין יעקב אבינו עדיין חי. והגדולה היא לעשות... הגדולה היא כאילו לעשות את החיים וזה, משהו כזה. קיצר, השפת אמת. כן, כמו שיש תמונות מפורסם מתלהבים מהם, אז אני מתלהבת מזה, כן, זכיתי להיות אצל שפת אמת, אצל הרבי מליז'נסק, אצל הרבה רבנים, זכיתי להיות הרבה רבנים. כל מיני.
איזה שירים שמו לנו. את כל הארץ אשר אתה רואה. לא את הארץ הזאת, כן, הארץ הזאת, לא, מפחידה יותר מדי, ובמוות גם. אז זאת מי שסתם ביקשה ממני לעשות את התמונה, אז עשיתי. הנה עוד שקיעה, וזה היה בלילה, מה נגיד, לקראת ערב. כל מיני שירים של ארץ ישראל. כל מיני שירים. וסוף סוף ארץ ישראל העירו בי כמה מיני אנחנו לי בשדה תעופה. היה טוב, היה נחמד, טוב שהיה, שלא נחזור לעולם. תשמעו טוב טוב מה שאמרתי. ביי ביי פולין. היה טוב, היה נחמד, טוב שהיה, שלא נחזור לעולם. ביי ביי פולין, היה טוב, היה נחמד, שלא נחזור לפה לעולם. זה מה שאמרתי, שם. קיצר, הנה הטיסה שלנו. אמרתי לעצמי, תסתכלו איך קוראים תל אביב, תל אביבי. כולנו צחקנו מזה, אמרתי לעצמי, אני חייבת לצלם לכם איך לא. אז נראה לי שזהו, אם אני לא טועה. אין לי כאן עוד תמונות, כי יש יותר מדי, אני יודעת, חיים קשים. זהו, בעצם תגידו לי איך היה.